ערב טוב נשים יקרות, בסייעתא דשמיא, בואו נברך שנזכה לקדם את המשיח צדקן ברחמים בואים במהרה בימינו אמן. אליהו נביא אליהו תשפיע אליהו גלעדי במהרה יבוא נמשיך דוד אליהו נזכור לטוב. ושנזכה בעזרת השם בסייעתא דשמיא לראות בבניין בית המקדש השלישי במהרה בימינו אמן. כי עין בעין יראו בשוב בני ציון, ואתה תקום תרחם ציון כי עת לחננה כי בא מועד. השיבנו אדוני אליך ונשוב חדש ימינו כקדם. ובעזרת השם שנזכה לעלות לארץ ישראל כנפי נשרים ויהיה לנו חלק ונחלה בארץ ישראל. בשם השם נעשה ונצליח, אין עוד מלבדו. השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. בעזרת השם, כל דבר שאנחנו עושים זה הכל בשם כל ישראל. בנות יקרות, השבת הזאת שבת בו. אנחנו נזכה בעזרת השם לעבור על פרשיות וירא ובו על כל עשרת המכות לפי הכוכבים, לפי היסודות שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. ולפי הכוכבים, שבעת הכוכבים שהקדוש ברוך הוא ברא בעולם, ובעזרת השם ולפי המזלות. ואנחנו נראה איך הקדוש ברוך הוא בסייעתא דשמיא רצה להראות שאין אף אחד שולט בעולם בבלעדו. רק הקדוש ברוך הוא שולט, אין עוד מלבדו. רק הקדוש ברוך הוא שולט בעולם, וכולם הם העבדים של הקדוש ברוך הוא, הם המשרתים של השם יתברך, בשביל זה הוא יצר אותם. והוא ברא את כל העולם בשביל האדם. שאדם בסייעתא דשמיא יקיים, ילמד תורה, יקיים את המצוות, יעשה מעשים טובים בעזרת השם, ועל ידי זה יביא שפע של ברכה לעולם. בשביל זה ברא הקדוש ברוך הוא את העולם. קודשא בריך הוא, ראית וישראל חד. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא, התורה וישראל זה חד. והקדוש ברוך הוא ברא את העולם בראשית ברא אלוקים בשביל עם ישראל, שיקיימו את התורה בסייעתא דשמיא. לכן ראשית תבואתה זה עם ישראל, וראשית דרכו זה התורה, הסתכל בתורה וברא את העולם. עכשיו אני רוצה להגיד בעזרת השם, אנחנו נמצאים עכשיו בהזכרה של הבבא סאלי, עליו השלום זכותו תגן עלינו, אז בעזרת השם ובכל הצדיקים ימליצו טוב עלינו בשמיים, והשם יגלה את משיח ברחמים גבורים בסייעתא דשמיא. אני רוצה גם בעזרת השם לומר שהשיעור הוא לעילוי נשמת רומן שלום בן מנחם מיכאל הנולד מרחל נדי, עליו השלום תשמתו צורה בצורה חיים, ושמואל בנימין שמחה אלתר בן ליפמן ואליה, עליו השלום תשמתו צורה בצורה חיים, לילו נשמת חנה תהילה בת זיזת, עליה השלום תשמתו צורה בצורה חיים, לילו נשמת סיומה בן אפרים הנולד ממרים, עליו השלום תשמתו צורה בצורה חיים, לילו נשמת מרים בדבורה, עליה השלום תשמתו צורה בצורה חיים. ובעזרת השם לרפואה שלמה של כל עם ישראל, ובכללם לאדמו"ר מקסוב שרגא פייבוש בן הרב שרגא פייבוש בן מלכה, ולרפואה שלמה של מלכה בת אלינור מרגות, ולרפואה שלמה של מעיין הודיה בת אסתר גיטל בת שרה נליה נקדם בת זינה זילפה לאה בת פרידה לייזר בן סורי לייזר בן ראיה, ורפואה שלמה גם לבלה בת אסתר, לרפואה שלמה של שרה, לשרה בת רינה, יוסף בן שרה ואסתר בשרה, לרפואה שלמה של יונה שרה זוהרה בת רומי, בת ליונה בת שרה זוהרה, ובעזרת השם רפואה שלמה בן עיישה. רפואה שלמה לשלמה בן עיישה, רפואה שלמה לחי נתן רובן בן דליה, לרבקה יעל בת שרה, לחנה חני בת חווה, שרה סיידי בת אסתר, אנג'לה עדינה בת גולצ'רה, רחל חיה בת לאה שרה, שרה רחל בת חסידה שרה, חיידית יהודית בת רחל, רחל בת פסיה, צביה בת שרה, חיים סימון חנניה יהושע בן לאה, בלה בת מרים, צביה סוויתה אורה בת שרה, דבורה בת שרנה, רחל פאשה בת חנה, רבקה בת רחל פאשה, קרן בת שור, שרה בת מלכה, שרה בת מלכה, יצחק בן רחל, אמנואל צבי בן ציפורה, הרבנית הניה בת ברכה דבורה לאה, חנה בת רבקה לאה, אביגיל פרידה בת שושנה, רחל פסיה בת חנה, תמסה יצחק בן תאיתו, תינוק בן שרה, מלכה רג'ינה בת טובה, חיה רבקה בת יוכבת קהילה, בלה בת אוסנת, אמרנו שלמה בן עיישה, כן, בסייעתא דשמיא הרפואה שלמה גם לחיים יוסף, הכהן בן ענבר ברכה, ורפואה שלמה לאדם בן אלה. ולכל מי שצריך מאלף עטף, ובעזרת השם, שהשם ייתן גם רפואה שלמה, השם ימשיך את הבריאות של כל מי שבריא, נפשית וגופנית. אמן. אז בנות יקרות, בעזרת השם, אנחנו עכשיו נסתכל ונראה ונלמד
בעזרת השם, יש מזל לישראל, אין מזל לישראל. אנחנו יודעים שיש את אומר הזוהר הקדוש כך, אני הולכת, אנחנו נלמד היום מכמה ספרים, אנחנו נלמד מרבי שמשון מאוסטרופולי, עליו השלום זכותו תגן עלינו מצוצי שמשון, אנחנו נלמד מבני שכר, בני שכר של רבי צבי אלימלך מדינו, ועליו השלום זכותו תגן עלינו, אנחנו נלמד בעזרת השם מאהבת חיים, רבי מנחם מנשה, עליו השלום זכותו תגן עלינו, אנחנו נלמד גם מהגמרה, מסכת שבת דף קופנון וו עמוד א' וב' בעזרת השם, וגם מהספר של רבי מתתיהו גלזרנסון ששם הוא מצטט את המאור ושמש, אז אנחנו בעזרת השם נדבר על המאור ושמש דרך רבי מתתיהו גלזרנסון שליטה בעזרת השם, והמאור ושמש עליו השלום זכותו תגן עלינו. אז בואו קודם כל נלך בעזרת השם לאהבת חיים, לפרשת בעירה, אנחנו נדבר על עשרת המכות, מבחינת החודשים שבהם קרו עשרת המכות, שהשם הביא את עשרת המכות באיזה חודשים, המזלות, הכוכבים ששלטו באותם זמנים, והיסודות שהשפיעו באותם חודשים. וכך אומר, אהבת חיים, בסייעתא דשמיא, בפרשת בעירה, אם נסתכל במכות של מצרים, נראה שהמכה הראשונה במצרים, וגם המכה האחרונה הייתה במים. כי המכה הראשונה הייתה מכת דם, וזה היה במים. הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו לתת לארון לקוט את המים. ואנחנו רואים שגם המכה האחרונה, כלומר, סיים הקדוש ברוך הוא מצרים, זה שהטביע אותם בים. אז עוד פעם זה מים. אז בנות יקרות הוא אומר, שואל למה? שואל אהבת חיים למה, מפני שהם הביאו לישראל צרות כמו מים, דיינו מים הזדונים אשר זדו עליהם, כל הזמן הכבידו את העבודה עליהם, כל הזמן חשבו על עוד משהו שיוכלו לעשות, לא נותנים להם אפילו לחזור הביתה, אמרו להם לאסוף תבן ולעשות את אותם, מאחר ובא משה רבנו מביקש שייתן פה או שישחרר את עם ישראל לעבוד את הקדוש ברוך הוא במדבר שלושה ימים, אמר, כנראה הם רפואים, כנראה יש להם עוד זמן להתעסק בלעבוד את השם, לכן הכביד עליהם את העבודה ולא נתן להם תבן לעשות את הטיט. והיו צריכים לחפש את התבן ולהכין בדיוק את אותה כמות, ואם לא היו מקים אותם, והיו מקים את השוטרים אם לא הביאו את אותה כמות של לבנים. ואז הם נעשו גם עניים בכסף, כי מה היו עושים? אין להם מספיק לבנים, הם לא מצאו מספיק טיט, היו צריכים לקנות בכסף שהיה להם את הלבנים מהמצרים, והמצרים העלו את המחירים של הלבנים, כי היו צריכים שיהיה להם בדיוק את אותו מספר של לבנים. אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? רושש את המצרים בזמן מכת הדם, המכה הראשונה, רושש אותם על ידי זה שכל הדם היה מים, כל מה שהם נגעו, שכל המים היו דם, ולא יכלו לשתות את זה המצרים, והיו חייבים לבוא ליהודים לקנות את זה. אז כמו שהם העלו את המחירים בשביל הלבנים לרושש את היהודים, עכשיו היהודים התעשרו, כי היו צריכים לשתות מים, ואדם חייב לשתות מים בשביל להתקיים, אז לכן היו באים אליהם לקנות את המים, והיו מעלים גם הם, מפקיעים את המחירים, בכדי שהם יקנו את המים במחיר יותר גבוה, וככה הקדוש ברוך הוא השאיר את עם ישראל במכה הראשונה. וגם גמר עם המצרים במכה האחרונה, כלומר, מה זאת אומרת, אחרי הבכורות, כשעם ישראל עברו בתוך ים סוף, הקדוש ברוך הוא נתן הוראה לכל לים לחזור בחזרה למצבו הראשון, וכך טבעו כל חיל פרעו בתוך הים. אז המכה הראשונה הייתה במים, והאחרונה, וסיים עם המצרים במים, המים הזדונים. וככה תראו, אז כך, ואומר על זה אהבת חיים, כך תהיה באחרית הימים, גם עכשיו באחרית הימים, האומות ישתמשו באש, לא עלינו, נגד ישראל, לכן אומר, כתוב, אומר הנביא, ושפטתי אותם בדם ואש ובדבר ובאבני אל גביש, לכן הכל יהיה גם כן באש, השם ישפוט אותם, בשעה שיקר ארון את המים, אנחנו רואים, לעיני פרעה ולעיני עבדה, והפכו כל המים לדם, מכה זו השפילה את כבודו של פרעה. ולמה השפילה את כבודו של פרעה? אז בואו נלך קודם כל למה שאומר רשי, איך היו המכות? אז רשי אומר, כל מכה הייתה משמשת חודש ימים. מה זאת אומרת? שלושת רבעי חודש, הייתה מאומה והתראה, היה במשה רבנו ואהרון, היו באים להטריע, והיה פחד, מחכים לראות מה יקרה,
וברביע האחרון, ברביע החודש, המכה עצמה. זאת אומרת, כל חודש הייתה מכה. כך אומר הרש"י. ואנחנו יודעים שהמכה הראשונה הייתה בחודש תמוז. וחודש תמוז ידוע שהיה מזלו סרטן. ואנחנו יודעים שמזלו, כי אנחנו יודעים שיש 12 מזלות, ו-12 מזלות הם גם משפיעים על 12 שעות של, 12 שעות של היום ו-12 שעות של הלילה. זה יום שלם. ואנחנו יודעים שיש 7 כוכבים, וכל הכוכבים האלה גם כן משפיעים כל אחד מהם על, על כל אחת מהשעות של היום, 12 שעות של היום ו-12 שעות של הלילה, גם הם נמצאים בהשפעות שלהם, וכל אחד מהחודשים מושפעים מהכוכבים, וכל אחד, וגם מושפעים מהמזלות בסייעתא דשמיא, וכל זה גם מושפעים מהיסודות שבהם ברא הקדוש ברוך הוא את העולם. יש 4 יסודות, שזה מים, אש, עפר ורוח, שברא הקדוש ברוך הוא את העולם ב4 יסודות, ולכן הכל מושפע מזה. זה הפונדמנטל, זה היסודות הבסיסיים שעליהם הקדוש ברוך הוא ברא את כל הדברים הגשמיים שיש כאן בעולם. זה הכל, הכל זה הקדוש ברוך הוא, אלוקים זה הכל, והכל זה אלוקים. ולכן אנחנו רואים שהמכה הראשונה, מכת דם, הייתה בחודש הראשון. בחודש תמוז, סליחה. בחודש, תשימו לב, חודש תמוז, אתם זוכרים שעשיו חלקו יעקב אבינו ועשיו את החודשים ביניהם, ועשיו לקח את תמוז אב וטבת. אז אנחנו רואים בחודש תמוז שזה המזל, המזל שלו זה סרטן, והכוכב שלו זה לבנה, והיסוד שלו זה מים. למה דווקא במים? כי פרעה היה אומר, לי יאורי ואני עשיתיני. כמרו, פרעה מחשיב את עצמו כאלוקים, והיה אומר שהוא יצר את היאור. ולא רק זה, הוא גם היה אומר שהוא לא צריך לנקביו, הוא לא צריך, אין לו, הוא לא הולך ואין לו בכלל יציאות. אז זה, מאחר ופרעה עשה את עצמו אלוקים, הקדוש ברוך הוא הכר אותו בזה, וגם נתן למשה רבנו לבוא אליו בשעה שהוא הולך ועושה צרכיו, להראות לו שאנחנו יודעים שאתה לא אלוקים, בכדי לבזות אותו. ולכן אנחנו עם כתוב ביחזקאל, ולקראנו את זה שבוע שעבר, פרק פסוק ג', שכתוב, הוא היה אומר פרעה, לי יאורי ואני עשיתני. ולכן באותה שעה נתבטלה גם כוח שלטונו של פרעה על ישראל. למה? כי לא היה מים, אז לא אפשר לעשות תית. עם ישראל היו חופשיים. באותו רגע בטלו ישראל מעבונתם, היות ואין מים לעבודתם. אז אנחנו ממשיכים ורואים, מאחר והוא טען שהוא אלוקים, עשה את עצמו אלוקות, ואמר, יאור לי ואני עשיתיני, ובגלל ההתפארות הזאת, וטען שהוא שולט ביסוד המים, לכן מצרים נהפכה להיות מטרופולין של כל העולם כולו. לכן פרעה הרשע הרהיב בעוזו להגיד את כל זה, להגיד שהוא יאור לי ואני עשיתיני. לכן המכה הראשונה הייתה במים. ולכן גם הסיומת להיפרע מהצבא של פרעה, זה היה גם במים. וזה בחודש תמוז. ותדעו לכם, בנות יקרות, אנחנו יודעים פרשת בו כתוב, החודש הזה לכם, ראש חודשים, ראשון הוא לכם. תשימו לב, החודש הזה זה חודש ניסן. אנחנו מדברים על חודש ניסן. החודש הזה, חודש ניסן, הוא לכם, הוא מלך. לכם, למד חף, חף מם, זה אותיות של מלך. ראש חודשים ראשון הוא לכם. בעזרת השם, לכם עוד הפעם מלך לכל החודשים. חודש ניסנו בזמן האביב. אביב, אב י' ב' חודשים. בסייעתא דשמיא, זה חודש ניסן. אז אנחנו יודעים שחודש ניסן, שהוא ראש החודשים. למה הוא ראש החודשים? כי הקדוש ברוך הוא גאל את עם ישראל בחודש ניסן. בפרשת בו יש את 3 מכות האחרונות, שזה הרבה, וחושך ובקת בכורות.
ואז נגלו עם ישראל בחודש ניסן, ביוד בניסן, אמר הקדוש ברוך הוא, לקחת את השה ולקשור אותו לרגליים של המיטה, וביוד ד' בניסן לשחוט אותו ולצלות אותו. למה לצלות? כי המזל של חודש ניסן הוא מזל תלה, אז לוקחים את התלה. למה? מדוע? מאחר והמצרים היו עובדים את מזל תלה, כי הם גם ידעו שזה ראש החודשים, אב החודשים, אמורים לעבוד את אב החודשים, כל העמים יהיו משובדים אלינו. ומה היסוד ששולט בחודש ניסן? זה אש. לכן אמר הקדוש ברוך הוא לצלות את התלה. ולכן בנות יקרות, אנחנו רואים שהחודש הראשון, חודש ניסן, הוא כנגד, המזל שלו זה תלה והיסוד זה אש. ואנחנו באים לחודש אחרי ניסן, זה חודש אייר, חודש אייר, המזל שלו זה שור, והיסוד שלו זה אדמה, והחודש היסוד שלו זה אפר. וחודש סיוון, אחרי חודש אייר, זה חודש שקיבלנו בו את התורה. אחרי 50 יום קיבלנו את התורה, מזל תאומים, והיסוד שלו זה אוויר. ואנחנו מגיעים למזל תמוז. מזל תמוז זה אב החודשים למזלות המים. כי מזל תמוז, המזל של חודש תמוז, המזל שלו זה סרטן, והיסוד שלו זה מים. אז אנחנו יודעים, סרטן והקרב ודגים, כל אלה זה מזלות המים בסייעתא דשמיא. אז זה אב, זה, אם החודש הראשון זה חודש ניסן, זה ראש החודשים, לכן תמוז שבו היסוד הוא מים, זה אב לכל החודשים שהם יסודות, ביסודות המים. ולכן אנחנו רואים שהוא אומר אהבת חיים, כי סרטן הוא ראש המזלות המיוחסות למים. ולכן הוא התחיל בחודש תמוז, שזה לפגוע במים, מאחר והם התייחסו לעם ישראל וגרמו להם צרות כמו מים זדונים. לכן החודש, ומאחר והוא אמר שהוא יצר את היאור, יאור לי ואני עשיתיני, לכן הקדוש הוא התחיל במים, כאילו באלוקות של מצרים. ולמה? על זה אומר דבר מאוד יפה, אהבת חיים, והוא אומר כך, ואתה עת הגיע לגלות מלכותו יתברך בארץ. למה? הקדוש ברוך הוא, כתוב יענה, הקדוש ברוך הוא, אשר מאז בריאת הארץ, השמיים והארץ, התחילת מעשה בבריאת העולם, ברא את המים תחילה, ואתה הגיע עת לגלות מלכותו יתברך למטה בארץ. לכן כדי להוציא את בני האדם מהשיבוש הנתונים בו. כאילו חס ושלום בורא העולמים מסתלק חלילה, סילק חלילה את השגחתו מבריאותיו בעולם. זאת אומרת, מה קרה? כל עד קבלת תורה בסייעתא דשמיא, כולם חשבו, מות העולם היו עובדים את העבדים של הקדוש ברוך הוא, את המשרתים של השם יתברך. אומר אז רבי נחמן ברסלב בכלליות, יש את הגלגל שזה הארץ, יש את הגלגל מסביבו שזה גלגל הכוכבים, ויש כוכבים, שמש, ירח, כל הכוכבים, ויש את הגלגל הנוסף שזה גלגל המלאכים. עכשיו אנחנו רואים, כולם רואים, אומות העולם עבדו את המשרתים של הקדוש ברוך הוא. לכן בכדי, וחשבו שהקדוש ברוך הוא, כן, הוא ברא את העולם, אבל עכשיו הוא נתן רשות, הם אלה שמשפיעים, המשרתים של הקדוש ברוך הוא, הכוכבים, הם אלה שמשרתים את הקדוש ברוך הוא והמזלות, ולכן הוא אמר, חשבו שהם אלה עכשיו שיש להם השגחה על העולם, והקדוש ברוך הוא הוציא את השגחתו, רק מדי פעם הוא מתערב, אבל הוא הוציא את השגחתו מהעולם, זה הטעות של האמונה של אומות העולם. כאילו חס ושלום בורא העולמים סילק חלילה את השגחתו מבריאותיו בעולמו. הוא נתנה ביד המזלות, שרי מעלה, כמחשבת המצריים, אשר בני האדם שיאבדו את עצמם להם, זאת אומרת, היו עובדים אותם כמו אלוקות, מבלי הכרה ביוצרם, ולא מבינים שאלה רק משרתים של השם. ולא היו מכירים את יוצרם, את הקדוש ברוך הוא, אשר עיניו יתברך משוטטות בכל הארץ, ולית אתר פנוי מיני, ואין מקום שהקדוש ברוך הוא לא נמצא בו, כי כתוב מולו כל הארץ כבודו, אשר הוא יתברך מחיה את כל השמיים ושמי השמיים, הארץ וכל אשר עליה, הימים וכל אשר בהם, וכל צבא השמיים משובדים ומשתחבים לא יתברך. לכן מכה ראשונה הייתה נגד מזל סרטן, ראש מזלות המיוחסים ליסוד המים.
יסוד הראשון שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו. ביום הראשון נברא היום, ויהי אור, אור וחושך, ויהי אור, ואחר כך הקדוש ברוך הוא הפריד בין מים עליונים למים תחתונים, וברא את הרקיע, ולכן זה היסוד הראשון שנברא, זה יסוד המים, בנות יקרות. אז אנחנו עוברים עכשיו לזוהר הקדוש, חלק ג' דף רשת תת זין, עמוד ב' כתוב, כל בריאן דעלמה, זאת אומרת כל הבריאות בעולם, קודם כשקיבלנו את התורה, קודם שהשם נתן את התורה לישראל, הוו תליין במזל, כולם תלויים במזל, ואפילו בני חיי ומזוני, הכל תלוי במזל. אבל בתר, אבל לאחר מכן, כשקיבלו עם ישראל את התורה, השם הוציא את עם ישראל מהמזל ושם אותם מעל המזל. ולכן, וזה מה שכתוב על גבי אברהם אבינו, כבר נגיע לאברהם אבינו, לכן כתוב מסכת שבת, קוף נון וב בסייעתא דשמיא. אמר, רבי חנינה אומר, מזל מחכים, מזל מעשיר, זאת אומרת היום שאדם נולד, בשעה שהוא נולד, בחודש שהוא נולד, הכוכב ששולט באותו זמן, המזל ששולט באותו זמן, הכל מתחבר ביחד. זה הכל הקדוש ברוך הוא, כי כשהנשמה יורדת לעולם, השם יודע מתי, הוא נותן לה מתי היא תיכנס, מתי היא תצא, בעל כוחך אתה בא לעולם, בעל כוחך אתה, כתוב במסכת אבות, אתה חי בעולם, בעל כוחך גם אתה יוצא מן העולם, ובעל כוחך אתה עומד לפני הקדוש ברוך הוא, מלך מלכי המלכים, אתה עומד לפני בית דין של מעלה. ולכן הקדוש ברוך הוא קובע בטיפה הזאת, ביום שמזדווגים, כשחוזרת האישה מהמקווה, ביום שהם ביחד, הקדוש ברוך הוא אומר בטיפת זרע הזאת, זה הוא קובע לו, אם יהיה עשיר, עני, חכם, לא חכם, יפה, פחות יפה, כל מה שצריך הוא קובע לו, מלבד צדיק ורשע. זה הבחירה שלנו בעולם הזה. ראה נתתי לפניך היום, ברכה וקללה. אם אנחנו בוחרים בדרך השם, אנחנו מבורכים ואנחנו מעל המזלות. ואם אנחנו לא בוחרים בדרך השם, אנחנו במזלות. למה? כי המזל של ישראל אומר, בני שכר, על פי ספר היצירה, שמיוחס לאברהם אבינו, שהמזל של ישראל, אנחנו בחודש שבט, הוא דלי. למה דלי? כי דלי מכיל בתוכו את המים, ואנחנו, עם ישראל, אומר על זה כך, הבני שכר, שדה המזל של חודש הזה, שהוא חודש שבט, מזל דלי, הוא מזלן של ישראל, והוא עבד משמש משעובד אל המים, זו תורה. היא עיקר החוכמה, אורייתא מחוכמה נפקת. כך אומר הזוהר הקדוש, בסייעתא דשמיא, אורייתא מחוכמה נפקת, ולכן בסייעתא דשמיא, עם ישראל, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשביל עם ישראל, לכן עם ישראל, הו כל צמא לכו למים, אומר הנביא, זאת אומרת שעם ישראל צריכים ללמוד תורה וללכת בדרך השם ולקיים את המצוות של הקדוש ברוך הוא, מצוות ומעשים טובים בסייעתא דשמיא. מזלן של ישראל הוא דלי, כי דלי מסמל את המחזיקים את המים בסייעתא דשמיא, את המים של תורה, ועם ישראל הם כמו דגים בתוך המים, שמכוסים באורחות חיים לא נגלים לאומות העולם, והשם מכסה אותם ושומר עליהם. למה? אומר רבי חנינה, שכמו שרבי חנינה אומר במסכת שבת, מזל מחכים, מזל מעשיר, ויש מזל לישראל. רבי יוחנן אמר, אין מזל לישראל. למה? כי הוא אומר רבי יוחנן, לפי הפסוק, בישעיהו פרק י' פסוק ב', כתוב, כה אמר השם אל דרך הגויים, אל תלמדו. זאת אומרת, אל תחכו את הגויים. ומאותות השמיים אל תחתו ואל תפחדו מאותות השמיים. מה זה מאותות השמיים? מה זה מזלות בסייעתא דשמיא? כי יחתו הגויים מהמה. רק הגויים נתונים למזלות, ואתם מעל המזל. הם יחתו ולא ישראל. זאת אומרת, אין מזל ישראל. ישראל הם מעל המזל. מתי ישראל הם מעל המזל? כשישראל עושים בבריאות. אמת. כשישראל עושים רצונו של בורא עולם. כשאנחנו מתנהגים כישראל, אז השם מגביה אותנו מעל המזל. לכן משה רבינו התחיל לכתוב את משנה תורה לרמב"ם, משנה תורה, אני אומרת לרמב"ם. משנה תורה, כי אם משה עד משה, לא היה כמשה. בסייעתא דשמיא, משה רבינו התחיל לכתוב באלף בשבט לבריאות, אלף בשבט,
את משנה תורה, את חומש דברים, למה דווקא בחודש ועת, כי חודש ועת מרמז על עם ישראל, כי מזל עוד לי, וזה מזלן של ישראל, ורצה בספר, במשנה תורה, הוא בעצם כולו מוסר, לא רק שהוא חוזר על כל המצוות, אלא כולו מוסר. זאת אומרת, אם נשמע לקדוש, כמו שכתוב בפרשת ניצבים, אם נשמע לשם יתברך, ונעשה רצונו, נפתח בחומש דברים. נלך רגע לפרשת ניצבים. שנייה, בנות יקרות. אז אנחנו עכשיו בפרשת ניצבים. ראה, כתוב פרשת ניצבים פרק למד, פסוק תתבר. ראה, נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, אשר אנוכי מצווך היום לאהבה את השם אלוקיך, ללכת בדרכיו ולשמור מצוותיו וחוקותיו ומשפטיו, וחיית ורבית ובכך השם אלוקיך בארץ אשר אתה בא שמה לרשתה, בארץ ישראל. ואם יפנה לבבך ולא תשמע, ונידחת והשתחוות אל אלוקים אחרים ועבדתם, זאת אומרת עבדת אלוקים אחרים, שחשבת שהכל הוא טבע, והטבע זה המזלות, והטבע זה הכוכבים, והטבע זה היסודות, הגדתי לכם היום כי אבות עובדון, לא תאריכון ימים על האדמה אשר אתה עובר את הירדן לבוא שמה לרשתה, העידותי בכם היום את השמיים ואת הארץ, החיים והמוות, נתתי לפניך ברכה והכללה, ובחרת בחיים למען תחיה אתה וזרעך, לאהבה את השם אלוקיך, לשמוע בקולו ולדבקה בו, כי הוא חייך ואורך ימיך, לשבת על אדמה אשר נשבע השם לאבותיך, לאברהם, ליצחק וליעקב, לתת להם. זה, יש פה שבועה חד משמעית מפי השם יתברך בכבודו ובעצמו. לכן בנות יקרות, בסייעתא דשמיא, אז ישראל, אומר רבי יוחנן, אין מזל לישראל, הם מעל המזל, כשהם הולכים בדרך השם, אז יש להם ברכה בכל, הם בחרו בחיים, הם מעל המזל, וכל המזלות כפופים אליהם. איך אנחנו יודעים את זה? אז אנחנו כבר נגיע לדוגמאות ממש מתוך התורה, ואנחנו גם נדבר על כל המכות, ואיך הקדוש ברוך הוא הראה בסייעתא דשמיא, שאין שום שליטה של המזלות, ולא הכוכבים, ולא היסודות, אלא רק הקדוש ברוך הוא שולט. לכן כתוב במסכת שבת, כתוב, אמר אברהם אבינו, וגם מסכת נדרים, דף למד בית עמוד א', אמר אברהם אבינו לפני הקדוש ברוך הוא, הסתכלתי במזל שלי ואין לי, הוא אומר לו, אלא בן אחד, ומי זה הבן? הוא אומר, אני רואה שהבן שלי, וזה כתוב בבראשית, בואו רק נלך רגע לבראשית, נפתח. פרשת לך לך, הנה, פרשת לך לך בסייעתא דשמיא, אומר אברהם אבינו לקדוש ברוך הוא, פרק תדבר פסוק ב', ויאמר אברהם, השם אלוקים, מה תיתן לי ואנוכי הולך ערירי, ובן משק בית יהודה מסק אליעזר, אומר לי, אין לי ילדים, ומי שיורש אותי זה אליעזר, שהוא העבד שלי. ויאמר אברהם, הן לי לא נתת זרע, והנה בן ביתי יורש אותי, והנה דבר השם אליו לאמור, לא יירשך זה, כי אם אשר יצא ממאיך, הוא יירשך. ויוצא אותו החוצה ויאמר, הבטנה השמיימה וספור הכוכבים, אם תוכל לספור אותם, ויאמר לו, כה יהיה זרעך. והאמין בהשם והחשיבה לו צדקה, אז בואו נסתכל בסייעתא דשמיא, הוא אומר לו, אתה נותן לי הרבה הבטחות, הקדוש ברוך הוא, אני פונה עכשיו לפירוש רש"י, ומה תועלת בכל אשר תיתן לי? הוא אומר לו, כי מי שיורש אותי זה העבד שלי, אליעזר. לפי פשוטו, ציום לא לחוץ לראות הכוכבים, ואלה אותו למעלה, כי גם מלמטה לא רואים את כל הכוכבים. אומר המדרש, אלה אותו למעלה, והראה לו את כל הכוכבים, ואמר לו, אתה רואה, ככה יהיה זרעך. למה? מאחר ואמר לו אברהם אבינו שגם הוא ידע את ההצטגונות, הוא, ומיוחס לו ספר היצירה, אמר לו, לא, אמר לו, ראיתי בהצטגונות, לפי המזלות, שאני לא עתיד שיהיה לי בן, שיצא ממני בן. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אומר לו כך,
אמר לו, צא מההצטגנות שלך. אומר לו הקדוש ברוך הוא, צא מההצטגנות, מהאסטרולוגיה שהסתכלת, מההצטגנות שלך שראית במזלות, שאינך עתיד להעמיד בן. אברהם אין לו בן, אבל אברהם, עם ההי, יש לו בן. אמר לו, שרה היא לא תלד, אבל שרה תלד. אני קורא לכם שם אחר וישתנה המזל, דבר אחר כתוב, הוציאו מחללו של עולם. הוא היה אסטרונאוט הראשון, אברהם אבינו, והוא לא היה צריך שום דבר מכל הבגד שצריכים בשביל להיות בחלל. כתוב, הוציאו מחללו למעלה של עולם הכוכבים, ואמר לו להביט מלמעלה. אמר לו, הבטן מלמעלה למטה. עכשיו בואו אנחנו נסתכל, אומר לו, תצא מההצטגנות שלך, למה הכוונה? אומר יתרה על כן, כתוב במסכת שבת, אמר לו הקדוש ברוך הוא, תצא מההצטגנות שלך, שאין מזל לישראל, שמזלך הוא צדק, כלומר המזל שלך, שבשעה שנות היה צדק, והצדק באותו זמן, הכוכב, הצדק היה במערב. אני רוצה לומר לכם, שיש שבעה כוכבים, והסימן שלהם הם שצם חנקל, שין שבתאי, צדיק צדק, מם מאדים, חת זה חמה, נון זה נוגה, חף זה כוכב ולמד זה לבנה. והוא נולד במזל צדק, ואמר ברגע כשהוא נולד הצדק, הכוכב צדק היה במערב, ולכן הוא אינו ראוי להוליד ילד. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אני מעביר אותו למזרח ותוכל להוליד, שנאמר מי יאיר ממזרח צדק יקראו לרגלו. אומר הקדוש ברוך הוא, אני שולט בכל, אלה רק משרתים שלי, אני מעביר אותו, אני מעביר את זה למזרח, ובשים, היה במערב, אני אעביר אותו למזרח, ויהיה לך ילדים. אומר על זה הרמב"ן, רבי משה בן נחמן, אומר, כי גזרת הכוכבים היא מן הניסים הנסתרים, שכל התורה תלויה בהם, אך היהודי בכוח בחירתו והליכתו בדרך תורה ומצוות, מתעלם מעל המזל. מבחינת, כמו שאמר רבי יוחנן, אין מזל לישראל. אבל אם יהודי לא מתנהג כמו יהודי, והוא לא יודע מאיפה הוא בא ולאן הוא הולך, והוא לא מתנהג לפי מסורת ישראל סבא, אז הוא בתוך המזל, הוא מתחת למזל, כמו אומות העולם. לכן אנחנו צריכים לזכור מי אנחנו, אנחנו בחורי ישראל, בשבילנו ברא הקדוש ברוך הוא את העולם, שנביא ברכה לכל העולם, לנו ולכל אומות העולם, שכולם ידעו שהשם הוא האלוקים. ועל זה אומר אבן עזרא, הדבר מנוסה הוא, כי יש לכל עם, ועם כוכב ידוע מזל, וכן יש לכל עיר ועיר, והשם שם לישראל מעלה גדולה להיות השם יועצם. גם כתוב בפרשת עקב שהקדוש ברוך הוא עין שלו על ארץ ישראל, הוא לא שם את המלאכים להיות על ארץ ישראל, אלא הוא בעצמו, הקדוש ברוך הוא העין שלו משליחה על ארץ ישראל מראשית השנה עד אחריתה. תתארו לכם, זאת אומרת, והשם שם לישראל, אומר אבן עזרא, רבי אברהם אבן עזרא, עליו שלום סוטות הגננו, והשם שם לישראל מעלה גדולה להיות השם יועצם, ולא כוכבים, ולא כוכב להם. והנה ישראל נחלת השם, כשמתנהגים כמו יהודים, אז הם נחלת השם. כבר אמרנו, מה זה יהודי? זה האות יוד, האות היי, האות ו, האות ד' והאות י'. ואם ניקח את האות י' בסוף ונכניס אותה לתוך הד', זה י' כ' ו' כ', שם השם. אז כשאנחנו מתנהגים כיהודים והולכים במסורת ישראל סבא, אז אנחנו מעל המזל. אף אחד לא יכול לגעת בעם ישראל. אבל חלילה וחס אם אנחנו לא שומעים, כמו שקראנו בפרשת ניצבים, אז חס ושלום אנחנו בתוך המזל. לכן משה רבנו כתב את משנה תורה, את ספר, את חומש דברים בחודש שבט, שמזלו הודלי, וזה מזלן של ישראל, להסביר לנו שאם נשמע ונעשה את רצונו של הקדוש ברוך הוא, אנחנו מעל המזל, ובאנו להיות דלי, לשאוב את המים של התורה. הו כל צמא לכו למים, שזה המטרה שלנו, ואם חלילה וחס לא, אז אנחנו מתחת למזלות. אז בנות יקרות, אומר אבן עזרא, שדבר מנוסה הוא, כי יש לכל עם ועם כוכב ידוע ומזל, וכן יש לכל עיר ועיר, והשם שם לישראל מעלה גדולה להיות השם יועצם, ולא כוכב להם. והנה ישראל נחלת השם, אומר רבנו בחיי, על פרק למד א' בחומש דברים, פסוק ט' ז', הוא אומר כך, וזהו שאמרו אין מזל לישראל.
אין הכוונה בזה שלא יהיו המזלות גורמים לישראל, כי אנחנו יודעים שהמזלות, הכוכבים משפיעים, ואנחנו כבר נלמד איך הם משפיעים בסייעתא דשמיא. הכוכבים משפיעים על כל העולם, כולל על עם ישראל, אבל עם ישראל יכולים לבטל את ההשפעה על ידי המצוות שהשם נתן לנו, לבטל את ההשפעה של הכוכבים עלינו. שערי אמרו בפירוש, מזלו גורם, אבל העניין שישראל אינן מסורים תחת ממשלת המזלות, לפי שהכוכבים וכל העולם נבראו בשביל צדיקים. עם ישראל שמקיימים את התורה בסייעתא דשמיא, ואוהבים אחד את השני, אוהבים את הגרים, ואוהבים את הקדוש ברוך הוא. ולכן בנות יקרות, וכאן הוא נותן, רבנו בחיי, הוא אומר ככה, שמזל הקרב זה לישמעאל, ומזל קשת לפרס, ומזל גדי לפלישתים, ומזל בתולה ומוזניים לאדום. אז הוא נותן כל מיני דוגמאות בסייעתא דשמיא לזה, ועכשיו אנחנו נעבור ונראה את ההשפעה של הכוכבים, את ההשפעה של הכוכבים על העולם. ובואו נסתכל, אמרנו שיש שבעה כוכבים, ואמרנו שהם, והראשי תיבות שלהם זה שצם חנקל, יש ארבעה כוכבים שמביאים טוב לעולם, וארבעה כוכבים הם חמה, צדק, נוגה וכוכב, והשלושה כוכבים שמביאים זעם לעולם, ומלחמות, והרג, ועוני, ואינפלציה, ושיבוש בדעת אנשים לדעת את השם, הם שבתאי מאדים ולבנה. לבנה גורם בשיבוש לדעת את השם, להבין את מהות העולם, לדעת את התורה, ללמוד את התורה, לדעת את מי בעל הבית של העולם. שבתאי גורם לאיבוד, שבתאי גורם לשביתה בגוף, זאת אומרת לא עלינו למחלות ולעצלות ולחוסר רצון, מביא שביתה לחוסר רצון לעשות רצונו של הקדוש ברוך הוא. ומאדים גורם למלחמות וגורם לשפיכות דמים, ובזה גורם לעוני, זאת אומרת גורם למחסור בכסף. אז אנחנו רואים שלושה כוכבים שהם שבתאי, מאדים ולבנה, שהם גורמים להרבה צרות בעולם הזה. אבל בואו נסתכל, תראו, אפילו הימים באומות העולם ייחסו אותם לכוכבים, ייחסו להשפעות של הכוכבים. אז אנחנו רואים באנגלית Sunday, Sun, שזה כנגד חמה, כוכב חמה. Monday, Moon, כנגד כוכב לבנה, שזה הירח, כנגד הלבנה. שבת, שזה Saturday, כנגד שבתאי, ששבתאי זה Saturn באנגלית. אז אנחנו רואים שזה בקרב, כן בצרפתית, יום שלישי ויום רביעי, הכל כנגד הכוכבים. אומר המאור עיניים, כך, הכוכבים היושבים ראשונה במלכות הם שבעה, וזה השבעה, שצם חנקל, שבתאי צדק מאדים, חמה נוגה, כוכב ולבנה. הכוכבים היושבים ראשונה במלכות הם שבעה, ולהם ניתן כתר מלכות בראש, מן הסיבה הראשונה התעלה שמו, ולהיות שולטים בעולם השפל, ונחלקו לשבעה ימי השבוע. זאת אומרת, הם משרתים את הקדוש ברוך הוא בשבעה ימי השבוע. זה מבראשית כבר. לשרת איש את יומו, והולכים בזה הדרך. חמה כנגד יום ראשון. היא שולטת ביום ראשון. וגם כל שעה ושמה, שעה כוכבים, אבל השליטה של יום ראשון זה דרך חמה, אבל גם כל שעה ושעה משתנים הכוכבים שמשפיעים, אבל האב שמשפיע, אב כוכב שמשפיע על יום ראשון זה חמה. ולבנה ביום שני, ומאדים ביום שלישי, וכוכב ביום רביעי, וצדק ביום חמישי, ונוגה בשישי, ושבתאי בשביעי. ומיום שברא אלוקים אדם על הארץ, נתן להם מלכות ושלטון, ויקר מן קדמו היא, לחייב כמה פעלים בשפלים. אבל עוד הפעם, הקדוש ברוך הוא זה ששולט בכל. ואנחנו רואים שהם כותבים שסדר בריאת הכוכבים, הרי אנחנו יודעים שביום הרביעי ברא הקדוש ברוך הוא את המאורות הגדולים, את המאור הגדול ששולט ביום, ואת המאור הקטן ששולט בלילה, ואת המאור הגדול ששולט ביום, את הלבנה ואת החמה. נכון, זה ביום רביעי, שבתחילת הערב, כמתי מתחיל צאן יום רביעי? ביום שלישי בלילה.
כשבתחילת הערב היה כוכב שבתאי, הראשון בסדר כוכבים, שבתאי. אחרי זה בצדק מאדים כל שעה, זה כוכב אחר. צדק מאדים חמה, נוגה, כוכב לבנה, שזה הראשי תיבות שלהם, שצם, חנקל, ועוד הפעם. יש לנו, האחרון זה לבנה, ועוד הפעם אנחנו חוזרים לשבתאי, צדק. כך אנחנו ממשיכים 12 שעות ביום, 12 שעות בלילה. וזה הראשי תיבות שלהם, שכל שעה כוכב אחר לפי סדר זה שולט. והאב כוכב ששולט זה לפי היום, בסייעתא דשמיא. וזה 12 שעות שיש לנו בלילה, ו-12 שעות שיש לנו ביום. לכן הכוכב ששולט ביום, בשעה הראשונה של היום, זה כוכב, זה נקרא הכוכב מרקורי, שזה כוכב. והוא שולט בשעה הראשונה של היום. אומר על זה המאור עיניים, וגם מצטט אותו ניצוצי רבי שמשון מוסטור פוליבס בספרו ניצוצי שמשון, עליהם שלום זכותם תגן אלינו. הוא אומר ככה, אמרנו, כמו שאמרנו, ארבעה מורים על הטבות והצלחות שמתחדשות בעולם, והם חמה, צדק, נוגה וכוחם, ושלושה מורים על דברים, על רעות שמתרחשות בעולם, דברים לא טובים שיש להם רשות לחבל, שזה מאדים, שזה שבתאי מאדים ולבנה, שהם גוברים על היסודות הכי חזקים שנמצאים, שהשם ברא בעולם, שיש ארבע יסודות, אמרנו שזה אש, מים, רוח ואפר. אז שבתאי הוא כנגד אפר, יסוד, כי שבתאי זה שבות, שאדם שובט, יש לו דיכאון, הוא נעשה עצוב, זה מיסוד האפר. ומאדים, מאדים זה אש, זה דם, זה אש, לכן היסוד הוא כנגד יסוד האש, ולבנה הוא כנגד יסוד המים, ולכן אנחנו, הם שולטים והם חזקים כנגד שלושת היסודות, שזה אפר, אש ומים, הם שולטים אליהם. ועל ישראל, הקדוש ברוך הוא, אמר רבי יוחנן, אין מזל לישראל. למה? כי כשעם ישראל עושים רצונו של הקדוש ברוך הוא, הם מעל המזל. אז בואו נסתכל. לכן היוונים שהיו אסטרולוגים, והיו מאוד היה להם חוכמת האסטרולוגיה, היו מאוד חכמים בחוכמה הזאת, ידעו שבכדי שעם ישראל, השם נתן להם שלוש מצוות לבטל, כל המצוות זה לבטל את כל, את כל ההשפעות של הכוכבים והיסודות והמזלות, אבל בעיקר יש שלוש מצוות שמבטלות שלושה כוכבים לעם ישראל, ולכן הם אסרו עליהם לשמור שבת, לשמור מילה ולשמור ראש חודש. למה? כי בשבת זה נגד, כנגד כוכב שבתאי. זה שבת, שבת מבטלת את ההשפעה של שבתאי. כשאנחנו שומרים שבתת, אנחנו מבטלים עלינו את ההשפעה הזאת. וגם על כל העולם אנחנו מבטלים את ההשפעה הזאת של שבתאי. וכשאנחנו חוגגים ראש חודש בסייעתא דשמיא, ואנחנו מברכים, ועוד יש לנו מוסף של ראש חודש בעזרת השם, ועוד נשים יש להם זכות לשבת ולא לעשות מעשה בראש חודש בסייעתא דשמיא, כי הן מתחדשות כמו הלבנה בעזרת השם, וגם לא היו בחטא העגל, אז לכן יש להם זכות, ניתנה הזכות לנשים, בהתחלה הזכות הייתה לאנשים, עוברה לנשים, בגלל הזכויות ברוך השם. אז אנחנו יודעים שראש חודש כנגד כוכב מבטל את ההשפעה של כוכב לבנה. ובנות יקרות, יש לנו את ברית מילה שמבטל את השפיכות דם, שזה כנגד מאדים, שזה מבטל את ההשפעה של מאדים. ואנחנו בואו נסתכל איך אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא מה זה אוהב אותנו, ואנחנו הולכים לראות את יוסף הצדיק. וכתוב בראשית כתוב וישימני לאב לפרעה, מספר יוסף לאבי ולאחיו שהקדוש ברוך הוא נתן לפרעה לשים אותו אב לכל ביתו, זאת אומרת על כל מצרים. וישימני לאב לפרעה, והוא שם אותי אב לפרעה ולאדון לכל ביתו, מושל בכל ארץ מצרים. מה זה מושל? ממשין למד, מושל זאת אומרת יוסף הצדיק, שהמשיך ושמר על הברית, על ברית המילה, ושמר על הברית, ולא התפתה לאשת פוטיפרה, והמשיך בדרכי ישראל סבא, כל מה שלימד אותו אבוי, והוא המשיך ולמד תורה, ושמר על צדקותו, ושמר על דרך השם, יוסף הצדיק זכה לבטל את ההשפעה של שלושת הכוכבים שמשפיעים לא טוב על העולם. וזה בראשי תיבות מושל. מם זה מאדים, שין זה שבתאי, ולמד זה לבנה.
אנחנו הולכים גם ליעקב הצדיק, וגם יעקב הצדיק, אנחנו רואים כתוב פרשת וישלח ויבוא יעקב שלם, שין למד מם, שזאת יות מושל, שגם הוא משל, ושלושת הכוכבים, ושבתאי לבנה ומאדים, זה שלם, זאת אומרת שלא יוכלו לפגוע בו, שבתאי פוגע בגופו של אדם, איך אנחנו יודעים שיעקב אבינו הגיע שלם? כי יעקב אבינו נלחם עם המלאך של עשיו, וגרם לו לצלוע, והקדוש ברוך הוא הוציא את החמה בפנואל, וריפא אותו, אז הוא הגיע שלם, כבר לא, הוא לא היה פצוע. ולבנה, לבנה בתורתו, היה 20 שנה עם לבן, ותרייד מצוות שמר, ולכן הוא הגיע שלם בתורתו, ומאדים שמשפיע על הממון ושפיכות דמים. יעקב הצדיק הגיע בעל ממון רב, הוא היה עשיר, ברוך השם, אז אנחנו רואים ששלם, שזה גם ראשי תיבות, כמו מושל, זאת אותיות, שגם יעקב אבינו וגם בנו יוסף היו מושלים בשלושת הכוכבים שמביאים דברים לא טובים לעולם. לכן לכל מקום שהם הגיעו, הם הביאו רק ברכה. למה? כי הם הלכו בדרך השם. לכן משה רבינו התחיל לכתוב את חומש דברים, שזה משנה תורה, חומש מלא מוסר וחזרה על כל המצוות, להגיד לנו אם נלך בדרך השם. דווקא בחודש שבט, שזה מזל דלי, שזה המזל של עם ישראל, להראות שאם אנחנו שוחים בתוך המים, ואנחנו לומדים תורה, ומקיימים את המצוות, ומעשים טובים, אז אנחנו מעל המזלות, אין מזל לישראל. אז בסייעתא דשמיא אנחנו רואים את יוסף הצדיק ואת יעקב, את יעקב אבינו ויוסף הצדיק, שבזכות זה ששמרו, בסייעתא דשמיא ביטלו, שמרו את התורה והמצוות, ביטלו את ההשפעה של שלושת הכוכבים, שבתאי, מאדים ולבנה. עכשיו בואו נלך ונראה מדוע היוונים גרמו לנו לא לשמור, רצו שלא נשמור את ראש חודש ואת שבת ואת ברית מילה, כי ראש חודש הוא כנגד ההשפעה של לבנה לשבש את התפיסה שהתורה היא זה מהקדוש ברוך הוא, ואנחנו מקיימים את התורה והמצוות בגלל שהקדוש ברוך הוא אמר לנו לעשות את זה. לא בגלל שהן הגיוניות ולא בגלל שיש לנו חוכמה רציונלית, אלא בגלל שזה מעט השם. והם רצו שהתורה תהיה כחוכמה, ככל החוכמות, ואנחנו רואים, זה כנגד הראש חודש, ואנחנו רואים שהשבת כנגד כוכב שבתאי, הם לא רצו שאנחנו ננצל מכוכב שבתאי, ולכן רצו לבטל את השבת. וברית מילה כנגד כוכב מאדים, שהוא שפיכות דמים ועוני, ולכן הקדוש ברוך הוא נתן לנו את המצוות שישמרו עלינו, אומר על זה דוד המלך, פרק י"ט בתהילים, פסוק קס"ד, שבע ביום היללתיך על משפטי צדקיך. מה זאת אומרת? הוא אומר, יש לי שבע מצוות כדי לבטל את כל ההשפעה של הכוכבים, ואז רק אור אין סוף מגיע, ואין שום מחיצות בין עם ישראל וכל העולם כולו לקדוש ברוך הוא. לכן הוא אומר שבע ביום היללתיך, איזה מצוות כנגד הברית מילה, אומרת כנגד כוכב מאדים, תפילין של ראש שהוא כנגד המוח, כנגד כוכב שבתאי, תפילין של יד כנגד הלב, כנגד כוכב לבנה, וארבע כנפות הציצית שזה כנגד ארבע כוכבים, חמה, נוגה, צדק וכוכב, הם ביחד, זה הקדוש ברוך הוא עוטף את האנשים, את הגברים, ומבטל את ההשפעה של כל שבעת הכוכבים, כי עם ישראל מעל המזל. אז מה לגבינו נשים יקרות, בסייעתא דשמיא, אומר המאור בשמש, לכן, מאחר וחז"ל ראו את רעת שלושת הכוכבים, לפי חיובם הרע, הזהירו את הנשים בשלוש מצוות שכנגדן, שהן מצוות חנה, חלה, פרשת חלה, נעידה שזה תרת המשפחה, והדלקת נרות שזה ההי. ולכן הזהירו את הנשים כנגד, בואו נראה את הנידה, כנגד כוכב מאדים, זה הנידה, וכי כוכב מאדים זה שפיכות דמים, שזה דם, ולכן התארת המשפחה היא כנגד לבטל את ההשפעה של כוכב מאדים עלינו. ואחר כך החלה שאנחנו מכינים כנגד כוכב הלבנה, כי החלה אנחנו מכינים אותה, היא נקראת ראשית ההריסה, למה היא ראשית עיסה, והיא גם ראשית, חלתו של עולם היה אדם הראשון.
ובאנו לתקן, כי קלקלנו את החלה, את חלתו של עולם, שזה אדם הראשון, ובאנו לתקן את זה על ידי הכנת חלה, ולהוציא חלק, להפריש חלק מהחלה ולברך על זה. לכן זה כנגד השפעה של כוכב לבנה והדלקת הנר, זה כנגד כוכב שבתאי, כי אם אנחנו מדליקות נרות לשבת ביום טוב, אז כנגד השפעה של כוכב שבתאי. ועל ידי זה אנחנו מבטלים את ההשפעות של הכוכבים על עם ישראל, ואנחנו כולנו מעל המזל. איך הקדוש ברוך הוא היה עושה את זה? בבית המקדש, כשהיה בית המקדש בנוי, אומר על זה המאור בשמש, המנורה בבית המקדש הייתה כנגד שבעת הכוכבים. אתם מתארים לעצמכם? ואיך אנחנו אמרנו שהשמות, אומרים חז"ל, השמות של השבעה כוכבים זה שצם חנקל. זאת אומרת, שין צדיק ומם, הרי זה היה שבעה קנים למנורה, היה אחד באמצע ושלושה מצד ימין ושלושה מצד שמאל. אז יש לנו שין צדיק, שין צדיק ומם, שזה שבתאי, צדק ומאדים, ובאמצע זה החטא, שזה החמה, השמש, ועוד פעם, השלושה שמצד השני, יש לנו את נוגה, כוכב ולבנה. זאת אומרת, בדיוק שבעת הכוכבים לבטל אותם, יתרה על כן אנחנו יודעים שזה כנגד שבעת הימים שבהם יצר הקדוש ברוך הוא את כל העולם, כי יש לנו העמוד האמצעי, זה השבת. מצד ימין זה שלושה ימים שלפני שבת, ומצד שמאל זה שלושה ימים אחרי שבת. זאת אומרת, שבעה ימים, באמצע זה השבת. יתרה על כן, אנחנו יודעים שהעמוד האמצעי זה התורה שבכתב, והשישה, שלושה מכל צד, הם השישה סדרי משנה. התורה שבעל פה, על מנת להציל את עם ישראל מכל ההשפעות של כל הכוכבים, ועל ידי זה מגיע אור אינסוף, מגיע אור אינסוף לכל עם ישראל, ומאיתנו לכל העולם כולו בסייעתא דשמיא. ולכן אומר על זה המאור בשמש, שבעת קני המנורה הן גם לפי המדרש כנגד שבעת ימי השבוע, כמו שאמרנו, ויתרה על כן הוא אומר הדלקת קני, ונזכור שכל ששת הקנים נוטים לאמצעי, נוטים לקני האמצעי, וגם אנחנו בנויים כמו המנורה. לנו יש שלושה איברים שיוצאים מתוך הגוף. מהם האיברים שיוצאים מתוך הגוף? האוזניים, הידיים והרגליים. אם נרים את כולם למעלה, זה הקו האמצעי, ויש לנו שלושה קנים, ושלושה קנים משני הצדדים, אוזן, יד ורגל, ואוזן, יד ורגל. גם אנחנו בנויים כמו המנורה, כי כל מה שהקדוש ברוך הוא ברא, הוא נמצא בתוך האדם. גם האותיות של א' ב', הכל נמצא בתוכנו. אנחנו ממש השתקפות של, לכן אנחנו עולם קטן. כל אדם נחשב עולם קטן. ולכן הוא אומר כאן, שבת, יש לנו שבעת הכוכבים כנגד שבעת הימים, כשהשבת היא במרכז, שהיא המרכז. הדלקת קני המנורה על ידי הכהן מלמדת על כוח התורה להשפיע על הכוכבים, המלמד על כוח ישראל להתעלות מעל המזל, כי אין מזל לישראל. והמנורה היא כנגד כל אלו הכוכבים, והכהן הגדול מעלה אותה בכל יום תמיד במצוות השם להצילנו מתחת יד הכוכבים האלו. ובמצווה הזאת החזיק לנו אמונה טובה ושלמה, לא היה בלבול, כי הלבנה גורמת לבלבול, לא היה בלבול, להאמין בהשם אלוקינו שהוא אחד. שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, אחדות שלמה, וכי הוא יתעלה שמו משפיע על העליונים ועל התחתונים, כי כמו שהכהן מיוחד לעם הקדוש, והוא מעלה את שבעת הנרות בכל ערב במנורה תמיד, וכי במאמרו הם עושים, וכל מה שאנחנו רואים סביבנו, כי במאמרו הם עושים ומחייבים כל מה שנתחדש בהם בעולם. ולכן אנחנו, בתפילת שחרית אנחנו אומרים, מחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית, כי הקדוש ברוך הוא כל יום מחדש מעשה בראשית. וכן בתפילת ערבית אנחנו אומרים, מסדר את הכוכבים במשמרותיהם ברקיע כרצונו. הכל נתון, אלוקים זה הכל, והכל זה אלוקים. הכל נתון בידיים של הקדוש ברוך הוא, בסייעתא דשמיא. ולכן אומר על זה, ואנחנו עכשיו נעבור על כל עשרת המכות, בסייעתא דשמיא, ואנחנו נראה איך זה קשור, איך הקדוש ברוך הוא מבטל את ההשפעה של, את ההשפעה של כל הכוכבים. הכנתי לעצמי רשימה, ובעזרת השם אנחנו נבוא על הרשימה ביחד. אז בואו נראה איך אנחנו
מבטלים את ההשפעה של כל כך. קודם כל נדע שכשהקדוש ברוך הוא אמר בשבת הגדול, ביוד בניסן, לקחת שה, שה תמים זכר בן שנה, יהיה לכם מן הכבשים ומן העזים תיקחו. למה? מאחר והמצרים היו עובדים את המזל של חודש ניסן, כמו שאמרנו בהתחלה, חודש ניסן, שהוא בחודש האביב, הוא אב יוד בית חודשים, הוא הראשון, החודש הזה לכם, ראש לכל החודשים, מאחר והוא ראש לכל החודשים, החודש הזה לכם ראש חודשים ראשון הוא לכם. מאחר הם ידעו שזה ראש לכל החודשים, אמרו נעבוד את המזל שלו, ואז כולם יהיו משובדים לנו, כל האומות. והמזל של חודש ניסן הוא מזל תלה, ולכן היו עובדים את התלאים. ולכן הנס שנעשה לעם ישראל כיוד בניסן, כשעם ישראל היו במצרים ב-2448, כשהם היו במצרים, זה היה יום שבת. לקחו שה וקשרו אותו לרגל של המיטה, והמצרים שהיו שומעים את השה בוכה לא יכלו לעשות להם כלום. המלאכים היו שומרים עליהם. 4 ימים הראו אמונה וביטחון בקדוש ברוך הוא, בי"ד בניסן, שזה כבר היה יום רביעי, י"ד בניסן, בט"ו הם כבר יצאו, י"ד, זאת אומרת שהם יצאו מצרים ביום חמישי, בי"ד בניסן הם צובו לקחת את הטלה ולשחוט אותו ולשים על שתי הצדדים של הדלת, על המזוזות, על שתי המזוזות, לשים דם של הטלה שם, לסמן את הדלתות, ויתר על כן, וצובו לעשות ברית מילה ולצלות את הטלה. למה? כי היסוד של מזל טלה של חודש ניסן זה אש. להראות להם, רצה הקדוש ברוך הוא לבטל, להראות להם שאין שום משמעות למזלות, יש משמעות לקדוש ברוך הוא, הוא שולט בכל הטבע. אין טבע, יש השם יתברך. את הטבע בגימטריה זה אלוקים, וזה בעצם מידת הדין של הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת שיש הסתרה של הקדוש ברוך הוא בתוך הטבע, אבל הכל זה אלוקות. אין טבע, זה הכל אלוקים. כשאדם זוכה לראות בתוך ההסתרה את הקדוש ברוך הוא, כבר אין הסתרה. כל החיים שלו הם מעל הטבע. כל החיים שלו הם מעל המזל. כל השערים נפתחים. זאת אומרת, לא מישהו אשם לי שקרא לי א' ב' ג', זה הכל השם יתברך. הוא רק שליח של השם. כולם שליחים של הקדוש ברוך הוא. והרבה שלוחים לו למקום. ולכן אנחנו רואים שדווקא תלה ודווקא בחודש ניסן הייתה מכת בכורות, דווקא בחודש הזה. למה? כי ניסן הוא ראש החודשים, ותלה זה המזל של ניסן, והמצרים עבדו את מזל תלה, והיסוד שלו זה אש, לכן צובו לא לבשל אותו אלא לצלות את התלה. ולכן דם, למה דם? כי בחודש ניסן הכוכב ששולט הוא מאדים. אמרנו, מאדים זה שפיכות דמים. אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? נתן להם שתי מצוות, כי הם היו ערום ועריה, לא אלה מצוות. ולכן בדמי חיי, בדמי חיי, כנגד כוכב מאדים, שגורם לדם, ומכת בכורות ששפיכות דמים, זה היה בחודש ניסן, שהכוכב זה מאדים. אז איך כנגד זה נתן להם שתי מצוות הקדוש ברוך הוא? קודם כל להביע אמונה בביטחון בקדוש ברוך הוא, בזה שנתן לנקשור את הטלה לרגל של המיטה, וארבעה ימים לפתוח בשם יתברך ולא לפחד מהמצרים. יתרה על כן, לקח ואמר להם, אי אפשר לאכול מקורבן הפסח, הרי לא יכול לאכול מקורבן הפסח. זאת, וכולם היו הרעלים מלבד שבט לוי. ולכן כולם עברו ברית מילה. אז היו בדמי חיי, בדמי חיי, דמים של מילה ודמים של קורבן הפסח. תראו כמה, איך הקדוש רצה לבטל את ההשפעה של המזלות. ולכן כתוב, הנה, ואז כל המזלות האלה, לכן הקדוש ברוך הוא אמר, לקחת את קורבן הפסח, גדי אותה כנגד המזל ששולט בחודש ניסן, בכדי להראות למצרים, ללמד אותם, כי כוח מזל של תלה, שבו האמינו המצרים בזמן, האמינו בו שהוא מביא להם את החוזק ואת השליטה, הוא בטל כלפי הקדוש ברוך הוא, כי הוא רק משרת את הקדוש ברוך הוא. אז אתם תארים לכם?
אז בואו אנחנו עכשיו נסתכל, בואו נעבור מכה אחרי מכה בעזרת השם, ונעבור על הכל ביחד. מפרשת בירה, עשרת המכות, כולל פרשת בו. ואנחנו רואים בחודש, מכת דם, שזאת הייתה המכה הראשונה, הייתה בחודש תמוז. אתם זוכרים שבחודש תמוז חילקו ביניהם האחים, יעקב ועשיו, את החודשים. עשיו לקח תמוז אב וטבת. בתמוז, יש לנו י"ז בתמוז, שנשברו חומות ירושלים, ובתשעה באב ובי"ד באב נשרף בית המקדש, ובי"ד בטבת היה מצור על ירושלים. אז אנחנו רואים חודש תמוז, התחילה המכה הראשונה, כמו שאמרנו, שלושת רבעי חודש התראה ופחד ולחץ, ורבע מהחודש זה המכה עצמה. לכן אנחנו רואים מכת דם הייתה בחודש תמוז, שמזלו סרטן, והכוכב ששולט בו זה לבנה, שמשפיע עליו זה לבנה, והיסוד שהוא מושפע ממנו זה מים. אמרנו זה אב החודשים של מזלות המים, כי זה סרטן והקרב ודגים, זה אב החודשים של מזלות המים. אז אנחנו רואים זה מכת דם. אנחנו ואומר על זה ספר היצירה, אברהם אבינו, שהשבט של חודש תמוז הוא שבט ראובן. אנחנו עוברים למכה השנייה. המכה השנייה הייתה צפרדע, וצפרדע הייתה בחודש אב, וחודש אב הוא מזלו אריה, והכוכב שמשפיע עליו זה חמה, והיסוד שמשפיע עליו זה אש, והשבט שהוא כנגד חודש אב הוא שמעון. אנחנו, וזאת הייתה מכת צפרדע. ואנחנו עוברים למכת קינים, שהייתה בחודש אלול. חודש אלול מזלו בתולה, והכוכב והכוכב שמשפיע עליו זה כוכב, והיסוד שמשפיע עליו זה אדמה, זה האפר, והשבט שכנגדו זה גד. ואנחנו עוברים למכת ערוב. ערוב, שזה היה נס בתוך נס, שזה היה חיות טורפות שהגיעו עם אדמת החיות שהם היו חיים עליה. זאת אומרת, נס בתוך נס. אז ערוב היה בחודש תשרי, חודש תשרי מזלו מאזניים, כי זה יום הדין, אז מזלו מאזניים, והכוכב שמשפיע עליו זה נוגה, והיסוד שמשפיע עליו זה אוויר, והשבט שכנגדו הוא אפרים. ואנחנו עוברים לדבר. דבר זה מגפה בחיות, ולכן דבר היה בחודש חשבן, זה החודש שהיה בו את המבול. חודש חשבן, דבר בחודש חשבן, שמזלו הקרב, והכוכב שמשפיע עליו זה מאדים, והיסוד שלו זה מים, היסוד שמשפיע עליו זה מים, והשבט שלו זה, כנגדו זה מנשה. אנחנו עוברים לחודש כסלב. חודש כסלב, הקדוש ברוך הוא נתן את השכין. שכין היה בחודש כסלב, שמזלו קשת, והכוכב שמשפיע עליו זה צדק, והיסוד שמשפיע עליו זה אש, זה אחד ממזלות האש, והשבט שכנגדו הוא בנימין. ואנחנו באים עכשיו לשלושת המכות שנמצאים בפרשת בו. ובחודש טבת, ברד היה בחודש טבת, שהיה גם נס בתוך נס, שהיה קרח ובתוכו אש. זה היה קרח ואש, מים ואש. וברד ירד בחודש טבת, ומזלו הוא גדי, והכוכב שמשפיע עליו זה שבתאי, והיסוד שמשפיע עליו זה אדמה, והוא כנגד דן, הוא כנגד שבט דן. ואחר כך הקדוש ברוך הוא הביא את הרבה, שכיסה את כל מצרים, וזה היה בחודש שבט, שזה החודש שאנחנו נמצאים בו, חודש שבט, שמזלו הוא דלי, והכוכב שלו זה שבתאי, והיסוד שלו זה אוויר, והשבט שכנגדו זה אשר. ומכת חושך הייתה בחודש אדר, בפורים, חודש, כן, שאנחנו יודעים שאדר זה פורים, חודש אדר, והמזל של חודש אדר זה דגים, והכוכב של חודש אדר זה צדק, הכוכב שמשפיע עליו זה צדק, והיסוד שלו זה מים, והשבט שכנגדו זה נפתלי. עכשיו בנות יקרות, אנחנו עוברים לחודש ניסן. חודש ניסן, חודש הגאולה, חודש הקדוש ברוך הוא, לכן הוא אומר זה ראש החודשים. חודש הקדוש ברוך הוא הוציא את עם ישראל ממצרים, כי עם ישראל בשבילהם ברא הקדוש ברוך הוא את העולם.
שאנחנו נלמד תורה ונשמור את המצוות ונקיים מעשים טובים בעזרת השם ונביא חיות לכל העולם. ונהיה שותפים בסייעתא דשמיא בבריאת העולם כל שבוע ושבוע, כל יום ויום. שותפים לקדוש ברוך הוא. לכן אנחנו רואים חודש ניסן שבו הייתה מכת בכורות כמו שאמרנו, כחודש ניסן שמזלו הוא תלה שאותו עבדו המצרים, והכוכב שלו זה, שמשפיע עליו זה מאדים, שזה כוכב של דם, לכן בו היה מכת בכורות, והיסוד שמשפיע עליו זה אש, ולכן צלו גם את ה... צלו את התלה, וכנגד חודש ניסן זה שבט יהודה שממנו מגיע משיח בן יוסף, וגם פה יצאו, הייתה מציאת מצרים. זה כאן עברנו על כל עשרת המכות, החודשים שלא... סליחה, מיהודה יוצא משיח בן דוד בסייעתא דשמיא, ומשיח בן יוסף יוצא משבט אפרים בסייעתא דשמיא. אז אנחנו רואים שלכן יהודה הוא כנגד חודש ניסן שמנו יוצא משיח בן דוד, ולכן יהודה, אנחנו נקראים על שם יהודה, יעקב אבינו קרא לכל עם ישראל על שם יהודה, אנחנו נקראים יהודים, והשם השם יוד קי וו קי נמצא ביהודה, ולפני ההי הסופית יש את הדלת שזה סימן לדוד המלך, שהדלת זה השכינה, היא משקפת את המצב של עם ישראל, ואנחנו משקפים את המצב של השכינה, זאת אומרת, כנסת ישראל היא כנגד השכינה, אנחנו בגולה, גם השכינה בגולה, בסייעתא דשמיא, השכינה תחזור מהגולה, אנחנו גם נחזור ונזכה לגאולה, ובסייעתא דשמיא אנחנו רואים שהשכינה היא דלה, כי עם ישראל הוא דל עכשיו בין הגויים, ולכן התיקון שלנו בעולם הזה, זה להפוך את הדלת להי אחרונה של הקדוש ברוך הוא, לתקן מלכות דמלכות, שזה המלכות, שזה ההי האחרונה של הקדוש ברוך הוא, היא כנגד ספירת המלכות, וזה התיקון שלנו בעולם הזה. ולכן דוד המלך, הוא כולל את השכינה, כי הדלת של דוד זה השכינה, כנגד דלת ספירות, שזה התפארת, נצח יסוד ונצח הוד ויסוד, ואנחנו, כי המלכות זה עטרת היסוד, אז היא כלולה בתוך היסוד, ואנחנו רואים נשאר וו דלת, וו זה שש, דלת זה ארבע, ביחד זה עשר, עשר כנגד עשרת הספירות של הקבלה בסייעתא דשמיא, אז זה עשרת הספירות של השכינה, לכן זה מה שבאנו לתקן, דוד המלך בא לתקן בפנימיות, ומשיח, זה משיח בן דוד, ומשיח בן יוסף בא לתקן בחיצוניות, לכן הוא בחיצוניות יכול להיפגע ולא עלינו חס ושלום למות. ולכן אנחנו כל הזמן מברכים בתפילת 18 שהוא לא ימות בידי ארמי לא שר השם. ועכשיו אנחנו מסתכלים, אנחנו רואים, נשארו עוד שני חודשים שבהן לא היו המכות, כבר יצאנו ממצרים, השם פתח את ים סוף בחודש ניסן ויצאנו ממצרים, חודש אייר, תיקנו את שבע המידות, חסד, גבורה, תפארת, נצח הוד יסוד ומלכות, זה חודש אייר, חודש אייר שמזלו הוא שור והכוכב שלו זה נוגה והיסוד שלו זה אדמה והשבט שכנגדו זה יששכר, וחודש סיוון זה חודש שקיבלנו בו את התורה שמזלו הוא תאומים והכוכב שלו זה כוכב, ההשפעה שמקבל מכוכב, מהכוכב כוכב, והיסוד שלו זה אוויר והשבט שכנגדו זה זבולון. אז אנחנו רואים, הכל קישרנו, השם זיכר אותנו לקשר דרך כל הצדיקים בעזרת השם, את כל, איך הקדוש ברוך הוא מפריך את האמונה של העמים שעבדו למזלות והראה להם עכשיו, זה לא בהתכסייה, בהתגליה, כי בהתכסייה זה בטבע, בהתגליה שהקדוש ברוך הוא שולט בכל, שאין אתר פנוי מהקדוש ברוך הוא, מלוא כל הארץ כבודו, הראה שהשם הוא האלוהים, שאין אלוקות אחרת. הכל אחדות גמורה. בבחינת שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. ובסייעתא דשמיא אנחנו, אני אסיים את זה בזה שאני אומר לכם, שלחנו את זה גם בוואטסאפ, לכל הבנות בעזרת השם, שהאדמור מצ'אנז אומר דבר מאוד יפה, מראש חודש שבט, כל שבועיים יש לנו שמחה. כי היה לנו עכשיו את ראש חודש שבט, שזה היום שני, אנחנו עכשיו
היה יום שלישי, יום שני היה ראש חודש שבט, שבועיים אחרי זה זה ט"ו בשבט, שבועיים אחרי זה זה ראש חודש אדר, שבועיים אחרי זה זה פורים, שבועיים אחרי זה זה ראש חודש ניסן, שבועיים אחרי זה זה הסדר, זה פסח, שבועיים אחרי זה ראש חודש אייר, שבועיים אחרי זה זה פסח קטן, שבועיים אחרי זה זה ראש חודש סיוון, ואחר כך זה קבלת תורה, מתן תורה בעזרת השם. אז יהיה, זה, כל הימים האלה יש לב סגולה, בעזרת השם שנזכה להיות כמו כל הצדיקים, שנהיה בשמחה אמיתית, כי אנחנו יודעים שאנחנו רק בידיים של השם יתברך, אין עוד מלבדו, ורק כולם הם שליחים שלו, וכל מה שקורה לנו, כל דוד רחמן על תו אביד, ואנחנו, למרות שאנחנו לא מבינים כלום ממה שקורה לנו, אנחנו לא מאשימים אחרים, מאשימים את עצמנו, כי כנראה עשינו משהו לא טוב בעיני השם יתברך, את אשר יאהב השם יוכיח, חטאתי, עוויתי, פשעתי, והכל זה אלוקות גמורה. זה מה שראה הקדוש ברוך הוא בהתגליה לכל העולם, ניסים מעל הטבע, כי עם ישראל הם הילדים של הקדוש ברוך הוא, בני בכורי ישראל, ומעל הטבע אין מזל ישראל כשאנחנו מתנהגים כישראל, כשאנחנו הולכים בדרך השם, כשאנחנו הולכים במסורת ישראל סבא. שנזכה בסייעתא דשמיא לראות את הגאולה השלמה בעזרת השם במהרה בימינו אמן. נזכה לקדם פני משיח צדקנו במהרה בימינו אמן. אליהו הנביא זכור לטוב, לעולם ייפרד אדם מחברו ודבר הלכה יחיד, ורבים הלכה כרבים. תלינו בטוב ותקיצו בשועה ורחמים. בנות יקרות, אני רוצה להוסיף לכם עוד משהו שנתתי באנגלית ולא בעברית, שכחתי לשים אותו. אז אני רוצה לומר לכם, אני חוזרת בחזרה לבני יששכר, ובני יששכר אומר שהרי המזל של על פי ספר היצירה, המזל של עם ישראל הוא דלי, וכתוב כאן דלי במלוא, זאת אומרת במילוי אותיות, שאנחנו ממלאים את דלי, דלת זה דלת למד תף, למד זה למד מם דלת, ויוד יוד וו דלת, אז למד דלת למד תף, דלת זה 40, למד זה 30, מם תף זה 400, זה ביחד 434. אנחנו הולכים ללמד, למד זה 30, מם זה 40, ודלת זה 4, ביחד זה 74. הולכים ליוד, יוד וו דלת, יוד זה 10, וו זה 6, דלת זה 4, ביחד זה 20. כל זה ביחד זה 528. 528 זה 8 פעמים גלגל. כמו שאמרנו בהתחלה, שאומר רבי נחמן מרילנס, יש שלושה גלגלים. יש גלגל של העולם הזה, גלגל מסביבו של כל הכוכבים, וכל המזלות, וגלגל של המלאכים. אז 8 פעמים גלגל, ג' זה 3, ל' זה 30, עוד ג' זה 3, עוד ל' 30, 66 כפול 8, 528 כמניין בלי במילויותיות. מה זאת אומרת? אומר על זה בני יששכר, זאת אומרת, 8 הכוונה היא 7 כוכבי לכת, והגלגל השמיני אשר קבועים בו הכוכבים. וזאת אומרת, ושמונה, אנחנו יודעים שזה מספר מעל הטבע, זה כולן בטלים משפיטתם נגד מילוי הדלי, כשאנחנו ממלאים את הדלי בתורה והולכים בדרך ישראל סבא. ממלאים את התורה במים, הו כל צמא לכו למים, כי התורה זה מים בסייעתא דשמיא. ולכן אנחנו רואים, כשעם ישראל, ממש רואים את זה במילוי אותיות של דלי, של המזל של עם ישראל, שמיוחס לעם ישראל שהוא דלי, כשאנחנו הולכים בדרך השם ולומדים תורה בסייעתא דשמיא, אז המילוי אותיות זה 8 פעמים גלגל, זאת אומרת מבטלת כל 7, כל 7 כוכבי הלכת, כולל המסלול שהם עוברים, שזה הגלגל השמיני, ביחד, הוא מבטל את כולם, אנחנו, ואז אין מזל לישראל. כמו שאומר רבי יוחנן, כשעם ישראל הולכים בדרך השם, אין מזל לישראל. בסייעתא דשמיא שזכה אותנו הקדוש ברוך הוא, לקדם פני משיח צדקנו ברחמים, ובמהרה בימינו אמן, אליהו נביא זכור לטוב.